אתם רואים על המסך לצערנו, הותר לפרסום שמו של חלל צה"ל, הלל ביטון רוזן, כתבנו לענייני צבא וביטחון, שלום לך. שלום. ראשית שמו של החייל. כן, אז באמת לצערנו הרב הותר לפרסום, כי רב סמל ראשון במילואים, אליעד סער נורסקי, זכרו לברכה, הוא נהרג בקרב כתוצאה מנפילה של פצצת מרגמה. יחד איתו נפצעו באורח קשה עוד שלושה לוחמי מילואים מגדוד 508, לוחמי תותחנים. אירוע קשה, לצערנו הרב, הם נפגעו בשטח ישראל, וזו השורה התחתונה המצערת של המלחמה ביממה האחרונה. יש לנו לוחם אחד מהנחל שנהרג בבוקר באזור עוטף עזה כתוצאה מתאונת דרכים, ועוד לוחם שלצערנו נהרג מנפילת פצצת מרגמה סמוך לקו הגבול.